חג חנוכה שמח לכולם. הכלכלנים מדברים כבר על שנת 2009 שתהיה כנראה קשה יותר מ-2008. יש דבר כזה שנקרא מחירה פרטיזנית וגם מחירה רב שכבתית. בימי משבר כלכלי צורות מחירה האלו מקבלות משנה תוקף. ואני אומר שלום לאורן ארזי גמליאל. שלום ידע. נכון? שאתה יועץ אסטרטגי של חברת ניוסקין. נכון. נכון? ואני אומר שלום גם לדוד אביב. שלום. מנכ"ל חברת... מרכז הקדם הישראלי. מרכז הקדם, וקדם זה... קידום מחירות. קידום מחירות. אוקיי. אז בואו נתחיל איתך, דוד. מה זה מחירה פרטיזנית? אני יודע מה זה פרטיזנים, אני יודע מה זה בלשים, אני יודע... מה זה מחירה פרטיזנית? זה בדיוק כי זה אותו עוד דבר. לא שמעתי. בדיוק זה אותו דבר, זה מאוד דומה. אז הסבר פרט ונמק. נכון, אז שיווק פרטיזני זה בעצם שיטה חדשנית שהכנסנו למדינת ישראל. זו שיטת קידום מחירות לא שגרתית, מאוד גמישה ומאוד זולה. דוגמה. לדוגמה, אם ניקח, כל אחד מאיתנו אוהב לעשות קניות בסופרים, ובדרך כלל עומדות הרבה דיילות שמציעות טעימות של כל מיני מוצרים. כן. ואם ניקח בחשבון שבשביל להפיק הפקה כזאת אנחנו צריכים לבזבז הרבה כסף על דלפקים, מיתוג של בגדים של אותה דיילת, רולאפים, פליירים, זה המון כסף. אין בעיה, אבל מה? זה המון כסף, אבל היום במצב הכלכלי חברות מחפשות איך להוזיל את ההוצאות ואיך לקדם. אז איך עוקפים את ההוצאות האלו למשל? איך אתה... אז יש לנו שיטות יותר מעניינות איך לשווק את המוצר בלי לבזבז את כל הסכום הזה. למשל אנחנו ניקח 4 דוגמניות עם אותו מוצר ולא נעמיד אותם בסופרים. כן. אנחנו נעמיד אותם בחניות ליד מקומות בילוי. כן. שהם ישחקו את עצמם בליינות שכבר קנו את המוצר ושותות אותו. זאת אומרת, הם בכלל לא בקטע של מחירה. לא בקטע. הם כאילו, אני לא קניתי בכלל. קניתי, אבל אני בכלל לא מעוניינת שאתה תקנה את זה. אבל אתה יודע שזה כבר אצלי. נכון, ואז בעצם הם מנסות להתחבר עם אותם החבר'ה הבליינים ומזמינות לטום מהוודקה. אין איזה טעם לפגם, אולי זה לא, כאילו מה, תמיד אומרים האמת בפרסום, והעניין הזה פתאום משהו ככה... לא, זאת הקטע שזה משהו לא שגרתי. בעצם הדיילות בסופרים הן משכנות, שתיתם, ובדרך כלל כשאנחנו מגיעים לסופרים אין לנו זמן כל כך לטום ולהקשיב לפרסומות שלהם. אנחנו ממהרים עד כמה השיטה הזאת מוצלחת, או עד כמה היא עובדת בארץ? בארץ היא התחילה לעבוד רק לפני כחודשיים. אנחנו הראשונים שהכנסנו את ויש כבר חברות שנקטו בשיטה הזאת? יש חברות שעובדות איתנו, פשוט אני לא יכול לגלות את השמם כי... והם הגדילו את המחירות? כן, מאוד, בהרבה. וגם חסכו הרבה כסף. מה זה בהרבה? אם נדבר באחוזים, אז העלייה במחירות בערך ב-20%. 20%, שזה יפה בזמנים של משבר. נכון, והשיטות האלה מגיעות מאירופה ומארצות הברית. כן. יש לנו פה את התמונה, איך באמת אתם מנסים, מה זה, למכור פה מכונית יגואר? נכון. נכון? אז מה עושה פה הבחורה? איך היא מקדמת את המחירה של מכונית היגואר? בעצם מכונית יגואר נעמדה ליד מקומות בילוי יוקרתיים. כן. איפה שמבלה בדיוק אותו קהל של אותם הרכבים. כן. הדיילת, התפקיד שלה להסתובב ליד רכב, לדבר בפלאפון, לשמוע מוזיקה. שכולם יחשבו שהרכב שלה. נכון מאוד. ואז בדרך כלל הנהג הישראלי הממוצע בא ואומר זה שלך, אז היא אומרת לו כן, ואז הוא אומר אם אני קונה את הרכב אני מקבל גם אותך. נכון. זה מה שיוצא. בעצם אנחנו עושים את הפרסום לא שגרתי, הוא לא סטנדרטי. אוקיי. וכמה מכוניות יגואר כאלו הצלחתם למכור? אנחנו לא מתעסקים במחירות, אנחנו רק מפיקים את כמה הסוכנות יבואן יגואר הצליח למכור מאז שאתם התחלתם לעבוד איתו בשיטה הזו? לפי הנתונים שקיבלנו, במשך חודשיים שעשינו את הקדם, נמכרו עוד 20 מכוניות. עוד 20 מעבר לממוצע הרגיל? נכון. יפה מאוד. טוב, אז תודה רבה לך. למדנו על שיטה חדשה, שיטה פרטיזנית. שוב וניפגש בשבוע הבא, באותו יום ובאותה שעה. חג שמח לכם.